שלום הדס. יכול להיות שדבר כזה, אם אכן קרה, בתוך ישראל ביתנו, עם פעילים של ישראל ביתנו, קורה מתחת לאפו של יושב ראש המפלגה אביגדור ליברמן, והוא לא יודע שום דבר? קודם כל, שאלה מה קורה? אנחנו עוד לא יודעים מה בדיוק קורה. אז אני דווקא מסכים עם ירון בנושא הרדיפה המשטרתית אולי, כמו שטוענת מפלגת ישראל ביתנו, אבל בטח לא רדיפה תקשורתית. אין פה רדיפה תקשורתית, תקשורת רק מסקרת מה שקורה. וליברמן אולי עם כל המפלגה, אפילו אולי במרכאות שמחים על כך שזה קורה, כי המפלגות נאבקות על זמן מסך לפני הבחירות, פתאום יש משהו שתראה מתברר מה בדיוק, מה זה פה, אבל מצד שני, מקבלת פה מפלגה חשיפה. אני רוצה להזכיר לכם פה משהו שהיה בבחירות 2009. אותו סיפור, אותה רדיפה במרכאות של ליברמן, מפלגת ישראל ביתנו מקבלת 15 מנדטים. אתמול למשל, אנחנו שומעים את ליברמן מדבר על הפתרון כולל של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כן, מדבר על 20 מנדטים, על הדברים האלה. כן. השאלה, בוודאי שהוא לא ידע אתמול מה הולך להיות בבוקר, כי היה מתאים את עצמו, כי בחקירה שלו, כשהוא היה בחקירות וכל הזמן היוצא, הוא ידע בדיוק לנתב את זה, כלומר לבוא ולהגיד משהו שמתאים לאותם פרסומים שעלולים להיות מחר, כן. נגדו. פה הסיפור הזה כנראה תפס אותם באיזושהי... הוא לא ידע לכאורה על העברות כספים, אם היו כאלה, לא, על החקירה, הוא לא ידע. רוב הסיכום הוא על החקירה. כן. כמו שאנחנו, אין סיבה לא להאמין למשטרה, כן. שאומרת שהתנהלה, כן. חקירה סמויה, כן. ובגלל אימצים, כן. כספיים או משהו כזה, הם נאלצו לעבור לחקירה הגלויה, ואז בוודאי שהם לא ידעו, אם הם ידעו, יכול להיות שליברמן היה מתאים את עצמו למציאות. כן. עוד נקודה, ברשותך, כן. מאוד חשוב. פאינה קירשנבאום היא לא סתם חברת הכנסת במפלגה, היא מספר 2 במפלגה, היא מזכ"לית המפלגה. יד ימינו של ליברמן. וגם חוקת המפלגה נותנת לה עוצמה רבה גם בכל מה שקשור לשטח. ליברמן הוא שר החוץ ב5 שנים, כמה? 4 שנים האחרונות. אז רוב הדברים שקשורים לתוך המפלגה, פאינה קירשנבאום היא זאת שמרכזת את זה. ובזמנו, כשנגד ליברמן הייתה חקירה, חוקת המפלגה קבעה, בעצם המפלגה קבעה, שבהנחה שקורה משהו ליושב ראש המפלגה, אז המזכ"לית המפלגה היא זאת שמחליפה אותו בתפקיד יושב ראש. בזמנו דיברו על זה ויכוח בינה לבין סטס מיסז'ניקוב, שאז דיברו מי יחליף את ליברמן בהנחה שהוא יעוף, בהנחה שתהיה כתב אישום. אז החוקת המפלגה נתנה תשובה חד משמעית, שאם קורה משהו לאביגדור ליברמן, מבחינה פלילית כמובן, כן. והוא נאלץ להתפטר מהכנסת, כן. פאינה זאת שתחליף. עכשיו, מה יקרה בשלושה חודשים הקרובים? מי יהיה מזכ"ל המפלגה? הרי בהנחה שיש עכשיו חקירה, ואין, כן. עדיין כתב אישום, כן. אז מישהו צריך לנהל את העניינים של המפלגה. זאת שאלת השאלות, וזו בעיה מבחינת ישראל ביתנו. אבל מה יקרה באמת מבחינת פאינה קירשנבאום? סגנית שר, היא עדיין צריכה לתפקד כרגיל, נכון? כן, כן. זה מוקדם מאוד לומר. רק עכשיו התחילה החקירה שלה בשעה 2, החלה חקירה מאוד מאוד מוקדם, כמו שקובי אומר, יכול להיות מאוד, ואנחנו מכירים ריטואלים כאלה בעבר, שזה מתחיל מאוד מאוד גדול, ובסוף קצת מוקטן, אבל אני כן רוצה לומר משהו אחד לגבי המעורבות של אותם 30 איש. יש לנו פה את השמות, אנחנו לא יכולים להגיד אותם מטעמי צו איסור פרסום כמובן, אבל בשורה התחתונה, יש כאן יותר מדי אנשים שקשורים באופן זה או אחר למנגנון ישראל ביתנו. אם במפלגה, אם בפעילי שטח כאלה ואחרים, אם בעברות כספים כאלה ואחרות, ולכן, את יודעת, זה משרת את שני הצדדים. ליברמן טוען שהנה רדיפה מסוימת, פרטיקולרית, כן. נגד אותם אנשים ששייכים למפלגה שלו, וזה, כן. משרת גם את הצד שטוען, הנה ישראל ביתנו היא זה שמעורבת כמנגנון מפלגתי. כך שתלוי מאיפה מסתכלים על זה. ועוד נקודה אחת בהקשר למה שאבגני אמר, תראו, בימים האחרונים וספציפית אתמול היו כל מיני שמועות שרצו בקבוצת הוואטסאפ השונות, וזה הגיע גם אלינו הכתבים. יש כבר כאלה במערכת הפוליטית שטוענים שליברמן שובר שמאלה ומרכזה בשבועיים שלושה האחרונים, כי הוא איכשהו ידע שהולכת לצוף פרשה כזו. אני חייב להגיד שאני מטיל ספק בתזה הזו, אבל היא יוצאת מחברי כנסת. כלומר, אני שומע את משה מזרחי מדבר, כן. על זה, ועוד חברי כנסת אחרים, שעוד פעם הוא שובר שמאלה ועושה את טריק שרון ואולמרט, כן. כדי להימלט מרשויות החוק. כן, שלמה, אבל זה נקרא היום לשבור שמאלה, כשיש לך כל כך הרבה מפלגות שעדיין לא החליטו אם לשבור בכלל, אז זאת השאלה גם, מה זה שמאלה במערכת הפוליטית. אבל תכף נדבר על הצד המדיני שהוא מעניין לא פחות, ואני רוצה לשאול אותך, ירון, האם יכול להיות שאביגדור ליברמן, האיש החזק, המוביל, הקובע בישראל ביתנו, לא ידע על העברות כספים כאלה אם היו. תשמעי, כרגע לפחות ממה שאני מבין, הפרשה הזו לא קושרת את שמו של, כן. של אביגדור ליברמן. את יכולה לשאול שאלה אחרת, את יכולה לשאול, כן. אם זה קרה באמצעות סגנית שר הפנים, כן. אולי שר הפנים לשעבר גם יכול היה לדעת מזה, או שר הפנים הנוכחי. אני מציע להיזהר עם, כן. הכישורים הללו בשלב הזה, כי באמת הכל, כן. בשלב התחלתי, אבל שאלת שאלה מעניינת לגבי מה אביגדור ליברמן יעשה עם פאינה קירשנבאום, אם וכאשר הפרשה הזו תסתבך, כי אנחנו כן יודעים, יכולים לומר בוודאות, שמי, אנחנו לפני בחירות, מה קורה בתוך ישראל ביתנו,
אם את הולכת על הפרשה המביכה לצורך העניין של סטס מיסז'ניקוב, אז ההיקש שתעשי זה שפאינה קירשנבאום לא תהיה בכנסת הבאה. אני מסכים עם יבגני, פאינה קירשנבאום היא דמות מאוד מאוד חזקה בישראל ביתנו, הכי חזקה אחרי אביגדור ליברמן, ולכן, אלא אם כן זה יתגבש לאיזשהו כתב אישום או משהו בסגנון, אני לא רואה אפשרות שהוא יוותר עליה ברשימה הבאה. אם ליברמן יכול להתחזק, אם ישראל ביתנו יכולה להתחזק דווקא מצעד כזה. כן, זו שאלת השאלות. לו ליברמן היום היה בתוך האיחוד עם הליכוד, אז בוודאי שהייתה מבוכה רבה יותר, כי המבוכה לא רק לליברמן, אלא גם לליכוד, וזה היה פוגע מן הסתם בכל המערכת הפוליטית וגם בסקרים. קשה לראות. יש את הגרעין הקבוע, נכון, של אומרים בין 8-10 מנדטים, שהציבור של העולים בדרך, בעיקר חבר, יוצא חבר המדינות, מביאים למפלגת ישראל ביתנו, וזה לא משנה כמה, מי היה שר וכמה ישבו וכו' וכו'. היום ליברמן מדבר על 20 מנדטים, הוא לא יקבל 20 מנדטים, זה כמובן... הוא מדבר, אבל סקרים כן, לא מדברים על זה. כן, אבל זה בחלום הגדול, 20 מנדטים, כן. סקרים מביאים לו היום 10 מנדטים, אולי 12, אם הוא משחזר את ההישג... הסקר שלנו של מכון פאנס פוליטיקס מדבר על 7 מנדטים. 7, 8, אם הוא משחזר את ההישג שלו של 2009 עם 15 מנדטים, כמובן זה החלום הכי גדול. כן. קשה לראות גם את זה היום, משום שיש ריבוי מפלגות, ריבוי כן. של נושאים, אבל יש פה נקודה מאוד מעניינת. בישראל ביתנו טרם החליטו עם איזה אג'נדה הולכים לבחירות האלה. נכון שליברמן מדבר על אג'נדה מדינית כי הוא שר החוץ. אבל עדיין יש את הנושאים הסוציאליים שכולם היום מדברים עליהם. אבל העניין המדיני הוא בכל זאת בראש. בוא נשמע את הדברים שאומר אביגדור ליברמן ומתפרסמים בבוקר בעיתון הארץ. הנה. אנחנו חייבים פה להגיע להסדר מדיני שיאפשר לנו עם איחוד האירופי ועם ארצות הברית. התפיסה הראשונה, מה שמייצג אותה בין לתובעת יהודי, מדינה אחת, דו-לאומית. כבר אף שעב, שום דבר, שום שלב, יש ריבונות ישראלית על כל מהגושי להתיישבות, ויש אוטונומיה על שטחי B ו-A ו-B. אין שתי מדינות ואנחנו מדינה אחת לכולם. א', אפשר לרצות, כדי יש רצוי ויש מצוי. הגישה השנייה, פחות או יותר מה שיש היום, לא עושים כלום, סטטוס קוו, מושכים לכאן, מושכים לשם, אבל אותו דבר. צד קדימה, צד אחורה, אין יוזמה. ואני תמיד דוגל ביוזמה. אתה חייב ליזום, זה לא משנה. בתחום המדיני, בתחום הביטחוני, או בתחום הכלכלי, אתה חייב ליזום. כשאתה לא יוזם, אתה מפסיד. והגישה השנייה היא יותר חשובה. טוב, אז אפשר להגיד על זה שהוא חותך שמאלה ליברמן, אבל השאלה הנשאלת, הוא היה חבר מאוד מרכזי בממשלה. איפה הוא היה עד עכשיו, כשהוא מדבר על זה שנתניהו לא יזם? מדוע הוא לא יזם? לא, לטענתו הוא כל הזמן דיבר על זה. מספיק להיזכר במה שהוא אמר במבצע צוק איתן, שהוא תקף את הממשלה. דרך כן. אגב, ראש הממשלה נשאל על זה, למה אתה לא מפטר את שר ליברמן ופיתרת את סגן השר דני דנון, שהוא תוקף אותך? אז הוא אמר, אני הערתי לו הערה, ובגלל זה, בזה הסתיים כן. הסכסוך. יש פה נקודה מאוד מעניינת. ליברמן לא שובר שמאלה, ליברמן בונה את עצמו, למרות שהוא לא מאשר את זה, הוא בונה את עצמו כראש הממשלה. עד כמה שזה נשמע אבסורדי, למרות הסקר של 7-8 מנדטים, למרות הפרשייה הזאת, הוא עדיין רואה את עצמו שהחלום הכי גדול שלו זה להיות ראש הממשלה, לא הוגשם. איך הוא עושה את זה? איך הוא יכול לעשות את זה? איך הוא בונה לעצמו? לתפוס את המרכז הזה. אנחנו מדברים על מפלגות שיהיו בתוך המרכז, מפלגת יש עתיד, מפלגת כחלון, כמובן שהוא לא פוסל שום גוש, לא פוסל גוש של ימין. גם לא את יצחק הרצוג. לא את יצחק הרצוג, כמובן שכמובן הוא היה מעדיף את המרכז ימין, ובהנחה שגוש השמאל הזה, גוש המרכז הזה, כחלון לפיד מקבל לפחות אותה כמות מנדטים כמו גוש הרצוג ולבני, הוא יכול ללכת על הגוש הזה ולהיות המועמד המוסכם ולגיטימי, כי הניסיון של ליברמן היום, גם היה שר לשעבר, לא רק שר החוץ, גם שר התשתיות, גם שר התחבורה, מאפשר לבוא גם לכחלון וגם ללפיד להגיד, חבר'ה, אתם רוצים להיות מספר 2-3 אצלי מאשר 5-6 אצל נתניהו? תבוא איתי. אז ירון, אני רוצה לשאול אותך עוד דברים שהוא אומר אתמול. הוא מבחין את עצמו מבנט, הוא אומר, אני לא רוצה מדינה דו-לאומית, והוא מבחין את עצמו מהרצוג, והוא אומר, הם רוצים הסדר בכל מחיר, אני אהיה באמת המבוגר האחראי, אני רוצה הסכם אזורי. בדיוק, זה בדיוק ההבחנה. ליברמן לא מדבר על הסכם בילטרלי מול הפלסטינים, הוא מדבר על הסדר אזורי, צריך לומר ביושר שזה איזושהי... שהוא אמר את זה גם בעבר, בדיוק, לפני שנים. בדיוק, זה עמדה קונסיסטנטית שלו, נכון. אבל אני חושב שהבעיה אצל ליברמן, לפחות בתפיסה, זה הפער בין היחס הפנימי שלו לערביי ישראל, והאמירות בכל הנושא היהודי-ערבי פנימי לבין... והחקיקה
של הכנסת האחרונה. וגם החקיקה כמובן האנטי-דמוקרטית, זה נכון, אבל אתה יודע, דיברתם על האפשרות של ליברמן כראש ממשלה, היום בכנס כלכליסט, הוא אומר, אני לא פוסל את בוז'י וביבי, שניהם יכולים להיכנס לממשלתי, לממשלה בראשותי, שזו אמירה מעניינת, וגם הוא אומר שהוא חושב שהממשלה הבאה צריכה להיות רחבה ככל האפשר, כדי לא להגיע למצב דומה. אבל שימי לב למסר המורכב, כי מצד אחד את אומרת שהוא פונה או חותך מרכז השמאלה, מצד שני הוא אומר, אתם שם אנשי הליכוד, חמשת שרי הליכוד שמכהנים היום, שהצבעתם בעד ההתנתקות, אתם לא תטיפו לי, אתם גרים בתל אביב ברענה, אתם לא תטיפו לי שאני גר בנוקדים, מהו ימין ומהו ימין לאומי. הוא נוקב בשמות דרך אגב, ואקוניס למשל, הוא אמר לאקוניס שגר בתל אביב, ואני גר בנוקדים, זה מאוד מעניין, המתקפות האישיות נגד שרי הליכוד, סגני שרים, זה מאוד מעניין, וליברמן באמת בונה את עצמו, יש לו קשר רב מאוד לליכוד, הוא מכיר את הליכוד למרות שהוא לא נמצא שם, ולכן הוא מבין שליכוד חס וחלילה לא מאחל, אבל יכול לעבור מה שהוא עבר ב-2005, ואז זה יכול להיות מצב שליברמן פשוט תוסף את הרסיסים. אני רוצה לשאול אותך, ירון, יש תגובה לליכוד, של הליכוד לדברים האלה שאומר ליברמן? אז גם הליכוד מאזינים להקלטות שהבאנו מקודם, ואומרים דבר כזה, ליברמן שובר שמאלה לכיוון ממשלת שמאל עם ציפי, בוז'י ולפיד, אזרחי ישראל חייבים לדעת כי הצבעה לליברמן פירושה חמאסטן שנייה סמוך לכפר סבא, תל אביב וירושלים, זה הולך להיות הקמפיין של הליכוד, אי אפשר לסמוך על ליברמן, שימי לב שום מילה על בנט בניגוד לקמפיין הקודם, הם זונחים אותו לחלוטין כי יש שם ברית מאוד אדוקה בין נתניהו לבין בנט, והם אומרים אם אתם תצביעו לליברמן אתם פשוט תקבלו ממשלת שמאל, ליברמן יודע שזה הולך להיות הקמפיין של הליכוד, אבל כמו שאמר יבגני, הוא מעדיף לקבל 2-3 מנדטים פחות ולהיות לשון המאזניים, מאשר לקבל 2-3 מנדטים יותר בלי יכולת השפעה. כן, ירון, אתה הזכרת שאת התוכנית המדינית הזו, ההסכם האזורי, הוא כבר אמר בעבר, נכון. אבל אתמול הוא אומר, הסכסוך עם הפלסטינים פתיר, אני לא מתנגד לפינוי התנחלויות, מאיפה הדברים האלה? זה כן חדש. לא, גם כאן. היה את עניין החילוף אזורים, הייתה איזו תקופה שהוא דיבר על קרקע תמורת קרקע. כן, הוא גם אמר שהוא לא יאסס לוותר על ביתו בנוקדים, בשביל הסכם שלום אמיתי. היו כל מיני רמיזות, אני מסכים שה... מסה הקריטית שהדברים נאמרים עכשיו זה גם כדי להיות את לשון המאזניים וגם כדי להבהיר שהקמפיין שלו הוא קמפיין מדיני, קמפיין של מבוגר אחראי, של פרגמטיזם, זה המילה שאת תשמעי, של רפלקסיביליות, זה כאילו הכיוון של... עוד מילה להוסיף, אם אנחנו מסתכלים על תוצאות הבחירות באיוש, בקלפיות, אנחנו רואים שמפלגת ישראל ביתנו מגיעה למקום שלישי או רביעי. לכן מצד אחד זה נכון שהוא גר בנוקדים, מצד שני להילחם על הקולות שהם גם ככה ילכו לבנט, עוצמה לישראל, אחר כך ליכוד ורק אחר כך ישראל ביתנו, אז נשאלת השאלה למה? זה העניין. כאילו, לכן השיקול הוא שיקול טקטי בלבד, מה שהוא עושה כרגע בחודשים האחרונים, אביגדור ליברמן. יבגני סובה, פרשן פוליטי, ערוץ RTVI, תודה רבה לך.